שלום חנה, אני שמח היי לארח, רון. אני שמח לארח היום את חנה משאשה בשרשרת של סיפור 5-5 בנושא העתיד. חנה, את מעצבת חוויית משתמש ואת מרצה במכללות שמכשירות מקצועות להייטק ובאוניברסיטת אריאל לעיצוב ואפיון חוויית משתמש. וגם את מנחה סדנאות לדבר בביטחון עצמי באנגלית. נכון. ובאת לדבר איתנו היום על עתיד ההוראה. אז ספרי לנו נכון. קצת, ספרי קצת על עצמך, חנה, אולי בתור התחלה, ועל הקשר שלך להוראה ואיך הגעת לזה. כן, אז באמת, כמו שאמרת, אני מלמדת גם במכללות להייטק וגם באוניברסיטת אריאל. מנחה סדנאות בעצם לבניית ביטחון עצמי באנגלית, בדיבור באנגלית, מכאב שאני בעצמי עברתי עם הנושא הזה, ואולי גם יהיה זמן לדבר על זה בהמשך. ואני גם בעצם מלמדת הוראה בינה מלאכותית בבתי ספר יסודיים מדי פעם, גם בינה מלאכותית וגם יזמות, ויש לי המון זוויות שבעצם אני נפגשת עם עולם ההוראה וגם הרבה ביקורתיות. האמת שמאז שאני זוכרת עצמי בתור ילדה, הייתי ילדה עם חשיבה מאוד ביקורתית. ביסודי אני זוכרת שהייתי נכנסת למנהלת ואומרת לה כל מיני דברים שאני חושבת שצריך לשפר, ובכיתה ו' הייתי יושב ראש מועצת תלמידים, והנושא של הוראה זה נושא שתמיד עניין אותי, וגם הייתה לי הרבה חשיבה ביקורתית לגבי איך שדברים מתנהלים. אז כן, אז נדבר על זה היום, נכון? אז כן, כן, את אולי לפי הפתיח צריכה גם להסביר איך, לא רק איך צריך לעשות הוראה, אלא גם איך להיות תלמידה. אולי, לפי הפתיח. אבל מה באמת, דיברת על חשיבה ביקורתית, אז מה זיהית בתור הבעיות העיקריות של מוסדות הוראה, במוסדות הוראה? אוקיי, אז יש המון בעיות עם מוסדות ההוראה. קודם כל נתחיל מזה שאני חושבת שהם לא מותאמים למאה ה-21 ולשינויים שקורים. אנחנו בעיצומה של מהפכה ענקית, מהפכת הבינה המלאכותית, שכל יום יש טכנולוגיות שמתפתחות, ובעצם אנחנו חייבים להסתגל למה שקורה פה. זה עולם החינוך גם ביסודי, זה מתחיל ביסודי, בחטיבה וכמובן באוניברסיטאות. אני חושבת שעדיין אין מספיק, לא מספיק מלמדים בינה מלאכותית, לא מכינים אותנו לשימוש נכון וחכם בבינה מלאכותית. כן, יש מקומות, כמו לדוגמה התוכנית המדהימה, אגב, שאני עכשיו בעצם מעבירה מדי פעם סדנאות לילדים ביסודי, אבל זה לא משהו שהוא חלק ממערכת החינוך. אז קודם כל, מבחינת הטכנולוגיה של בינה מלאכותית, מערכת החינוך לא שם ואפילו לא קרובה לשם. דבר שני, במשך שנים הייתה בעצם מחלוקת לגבי האם צריך ללמד מידע או צריך ללמד מיומנויות בבית ספר. והרוב המכריע, אני אומרת הרוב המכריע כי זה מה שרואים בסופו של דבר, אומרים שצריך בעצם להעביר ידע. עכשיו, הנושא של ידע, בשנים האחרונות הערך של המידע ירד משמעותית. פעם היית, אם היה לך ידע, אז היית בעל ערך לעולם התעסוקה. היום אני עושה גוגל ואני מאוד מהר יכולה להשיג את המידע. אני לא צריכה בעצם להיות עם הידע זמין, מה שנקרא, בכל רגע נתון. ולכן אני חושבת שהנושא של מידע הוא כמעט כבר ולא רלוונטי, וזה מצחיק בסוף שעדיין יש מורים שעומדים ומלמדים ומעבירים ידע, ואתה נוסע, חנייה, עניינים, הולך לאוניברסיטה ומעבירים לך בעצם מידע שאתה יכול להשיג אותו בנגיעה, בקליק של גוגל. והיום גם עם הבינה מלאכותית אז המידע הוא מעובד, אתה רק צריך לשאול את השאלות הנכונות ולקבל מידע גם מעובד, מניפולציות שאפשר לעשות על המידע. ולכן אני חושבת שהנושא של להעביר ידע הוא כבר לא רלוונטי, ואנחנו צריכים בעצם לעשות את הסוויץ' הזה בראש, זה כבר היה צריך לקרות מזמן, ובעצם ללמד אנשים מיומנויות. נדבר על זה בהמשך. הנושא השני זה הנושא של ציונים. מאז ומתמיד הייתה לי חשיבה ביקורתית על הנושא של ציונים, אני חושבת, ואני אומרת את זה בתור מרצה, כן? הנושא של ציונים בעיניי הוא
אפילו הוא עושה יותר נזק מאשר תועלת. מהסיבה, יש כמה סיבות. אז הסיבה הראשונה זה בעצם כשאני בסטרס ואני בלחץ, וזה מה שציונים מייצרים, הם בעצם מייצרים איזשהו סטרס להגיע לסטנדרט מסוים, אז אני בעצם לא מביאה את המקסימום שלי, כי בעצם המערכת הפרסימפטית, שזה החלק במערכת העצבים שדואג ללמידה, שאני אוכל לקלוט את המידע, פועל, הוא לא פועל כמו שצריך, כי אני בעצם בסטרס, ואז אני במצב הישרדותי. אז קודם כל זה מביא אותי, אני צריכה להיות בתנאים בגלל הלחץ שהם לא מיטבים ללמידה. אז זה גורם מספר אחד, הגורם הכי בעייתי שהוא מייצר בעצם סטרס. הדבר השני זה הנושא של השוואתיות, אוקיי? ציונים מייצרים השוואה ביני לבין אחרים. אני חושבת שאחד הדברים שהכי יוצרים לנו סבל עד היום זה הדפוס החשיבה.